פרופסור שטאבולץ, דיקן הפקולטה, פרופסור שול, סגן דוקטור האוניברסיטה, פרופסור פלמון, יושב ראש המכון למדעי רפואת השיניים, ומר רמי ברנט, דיקן משנה. אמרו לי שאני צריכה לקצר, אז לפני הכל אני אודה לכל מי שהביאונו עד הלום, למזכירות, לדיקנט, לצוות סליגמן, תודה ענקית. לכל המחלקות כמובן, לסגל, למדריכים, גם למעבדות ולצוות הניקיון. רשמתי לעצמי שאני מאוד מתרגשת לעמוד פה היום. אני באמת מאוד מתרגשת לעמוד פה היום. הלב שלי דופק מהר. לא כי אני נואמת מול מאות אנשים. חיכיתי לרגע הזה הרבה זמן. זה אומר שאנחנו סוף סוף בשנה שישית. שנה האחרונה. חלקכם, איפה הצהובים, אדומים, אתם עדיין בדרך. חלקכם סיימתם אותה כבר מזמן. רציתי להזכיר לכם מה היה לנו. הכל התחיל לפני שנים רבות, שעוד הייתי צעירה ויפה. למדנו כל מיני מקצועות מופרכים, כמו כימיה, פיזיקה, אורגנית, סטטיסטיקה, אנטומיה, פתולוגיה. זוכרים את הסיוט פרמקולוגיה? הם היו 3 שנים קצת יבשות, או בשמן פרקליניות. כולם מדברים על קלאס 3 או שלא, דיברגנציה, קונברגנציה, לא מחזיק כי אין רטנציה, יש לי גשר בפוטנציה. פלמורפיזם, אנודונטיה וברוקסיזם, היפרטנשן, סליביישן, לוסיסטמי, איזה אקשן! PDL אקטונל, דחיסה חמה, דחיסה קרה, תנועות סיבוב בזמן צירה, הכי חשוב זה השטיפות, להוציא שאריות, לאטום הכל מהר, אוי נשבר לי הפוצר, אין מצב שזו פורקציה, שיט עשיתי פרפורציה. PFM IRM, E5 או C1, קצת רועדת לי היד, אג'ינט ואיפרגום, אוי גוואלד יצא עקום, לא רואים פה קו סיום, איך אצליח בשיקום? אמא שכבר נמצאת מחוץ לקשת, רקובה וגם שבורה, אנמנזה, עקירה, בלה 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 בלה, כך כותבת למסירה.
משהו אחד קטן נוסף לומר. היה קשה מאוד מאוד, היה קשה שבא למות, להתראות בהתמחות. וואו, רק בשביל זה הייתי משאיר אתכם עוד שנה.